עסקים, רבותיי, קטנים, גדולים וכל אלו שהמלחמה הזו עשתה להם נזק לעסק והחליטו אולי לבקש הלוואות או הזדקקו להלוואות, כנראה ימצאו את עצמם תחת שוק לא הוגן. מדברים כאן על מתווה הפיצויים, אבל אף אחד לא מסתכל על מה יקרה קדימה עם כספים שהם יצטרכו, יזדקקו להם. כל זה בחסות בנק ישראל. איך זה ייתכן? בואו ננסה להבין. רונן סלומון, סמנכ"ל אגף תאגידים פיננסיים ושוק ההון באיגוד לשכות המסחר, שלום, ערב טוב. שלום לך ולכל המאזינים והמאזינות. מקרה שכזה כאילו נסתר ואולי קשה יהיה להבין אותו או איך הגענו לשם, אבל אתם מזהים את זה עוד בתחילת הדרך וקוראים לעצור את המהלך או לחלק אותו. נכון, למעשה המתווה שהציע בנק ישראל התחיל בקורונה, בתקופת הקורונה, ואז בנק ישראל העמיד כמעט 40 מיליארד שקלים לטובת הלוואות לעסקים, קטנים בעיקר, זהירים, כדי שהתראינו שהם לא ישימים, ולכן גם עכשיו הם לא יהיו ישימים, כך שאותו העסק למעשה נתון לחסדו של הבנק בלבד. מה זה אומר? אין תחרות. נכון, אין תחרות, כלומר, אם עסק קטן או זהיר, חלילה, יש לו איזשהו רקורד אשראי לא טוב, או חזרו לו כמה צ'קים, או כמה תשלומים, הבנק יכול לסרב, להגיד לו, תשמע, אני לא נותן לך. היה והוא ילך לגוף שאינו בנקאי, יכול להיות, עוד פעם, זה לא מחייב, אבל יכול להיות שיבדקו קצת יותר לעומד, ויגידו, אוקיי, אולי לך בטוחות, אולי אנחנו נשבד לך את הדברים, הכנסות מסוים, וכן נוכל להעמיד לך הלוואות. אבל כדי שנוכל להעמיד לך הלוואות בריבית מאוד מאוד מוזלת, אנחנו גם חייבים לקבל את מקורות ההון מבנק ישראל. כי בנק ישראל מעמיד לבנקים מקורות הון בריבית מאוד זולה. ובדיוק שמעתי לפני השידור שלך פרסומת של אחד הבנקים המסחריים שציין שהוא מעמיד הלוואות בריבית הפריים, תבואו אליי. ולכן אם גוף חוץ בנקאי ירצה להתחרות בבנק, הוא חייב לעמוד באותה ריבית בדיוק. כדי שהוא יעמוד באותה ריבית בדיוק, הוא צריך לקבל גם מקורות הון זולים כמו בדיוק הבנקים. עכשיו, מי ניזוק מכל העניין הזה? העסקים הקטנים. מה זה אומר? שאם נניח 100% מהעסקים, או לא, בוא נאמר 50% מהעסקים יזדקקו להלוואה, השאלה שלי עקרונית יותר, כי בסופו של דבר היום גם ההלוואות החוץ בנקאיות נשענות על חוק נתוני, על מאגר נתוני אשראי, הן נשענות על כל כך הרבה נקודות שגם עליהן הבנק מסתכל. מה זה משנה אם כך כבר, אתה יודע, כי התחרות מתה עוד לפני המקרה, או לפני קרות המקרה הזה. לא, רדע, איציק, אני מתקן אותך. אנחנו מדברים על הלוואות שלמעשה יש בהן גם תקרת ריבית. הריבית המקסימלית שאפשר לקחת מעסק הוא 6.25. הגוף הבנקאי מקבל את הכסף מבנק ישראל בריבית של 3.25 ומוכר במקסימום 6.25. יכול כמובן פחות אם הוא רוצה. ובניגוד להלוואות אחרות, שיכול להיות שהן ברביות הרבה הרבה יותר גבוהות, ויכול להיות שיש גופים שלוקחים טיפה יותר מרבית הפריים. גם זה יכול להיות, אני לא נכנס לזה כרגע. התוכנית המוצעת כרגע של בנק ישראל היא לתקופת המלחמה, תוכנית מאוד יהודית ועוד ספציפית, כמו שמוצע בתקופת הקורונה. המטרה זה עוד פעם, לעזור לעסקים. כמובן, אם עסק קטן כבר באמת נתון בעוד בחובות אחרים, אז כדאי שיחשוב פעמיים לקחת עוד הלוואה ועוד הלוואה, כי זה פשוט יגרום איזשהו מחנק אשראי מסוים, אבל לחלק מהעסקים זה חבל הצלה. ואם נתנו את חבל ההצלה הזה, הם בבעיה קשה מאוד. עכשיו, אם המקור היחיד כרגע זה בנק, ונתונים לחסדיו של הבנק, יש כאן בעיה. תבין את הבעיה שאין לו חלופה אחרת, הוא תלוי לחסדיו של הבנק. ירוצה, הבנק נותן, לא ייתן לו, לא ירוצה, לא ייתן. ממש, ממש מלכודת מוות, מה שנקרא, לעסקים החלשים. נכון, פנינו בנושא הזה, למעשה, האמת כבר פנינו כבר לפני כמה שנים, עוד בתקופת הקורונה, ואפילו עוד לפני כן, והיו כמה וכמה דיונים בכנסת, היה לפני שבועיים, ויש ביום שלישי הקרוב עוד דיון נוסף בוועדת הכלכלה בנושא, כי אכן חברי הכנסת זיהו את הצורך להכניס גופים שאינם בנקאים למשחק. איך גוף כמוכם, אני שואל את עצמי, כל כך חזק, באמת חזק, לא מצליח לסגור שם את הברז? בולה נעומד בנק ישראל, שבנק ישראל מתעקש שאם גופים שאינם בנקאים רוצים להיכנס למשחק הזה, עליהם להעמיד בטוחות של אגף ממשלתי וכדומה, משהו מייקר את העסקה עד לחוסר כדאיות כלכלית. כלומר, כדי לקבל כסף, אתה צריך להביא כסף נוסף מהבית ולהעמיד לבנק ישראל בטוחות של אגף ממשלתי, מה שאגב בנקים ובטילים לא נדרושים, כי זה מיקרו יש להם את האגף הזה, מסגרת ההון העצמי שמחזיקים. ולכן
חייבים לחשוב פה על פתרונות יצירתיים. ישבנו על זה גם עם בנק ישראל, ישבנו גם עם חברי הכנסת, היו כמה וכמה דיונים בכנסת, גם בוועדת הכלכלה, גם בוועדת הכספים. יש בנקים מרכזיים נוספים בעולם שנוקטים בכל מיני שיטות אחרות, כגון המחאת תיק הלוואות או שיעבוד תיק הלוואות, וגם בנק ישראל יכול לבחון את האופציה הזאת. זה לא חייב להתעקש על מתווה שלא הצליח בתקופת הקורונה ולנסות לנסם אותו גם עכשיו בתקופת מלחמת חרבות ברזל, כי אנחנו יודעים שהוא יועד לכישלון. כן. אני חייב לשאול את השאלה שבטח ישאל יועץ עסקי שמאזין לנו עכשיו. יאמר היועץ העסקי, רגע, אם הבנק לא מוכן לתת לו כסף, כנראה שהעסק שלו לא יצמח מאותו סכום שהבנק ייתן לו. אם אותו אחד ילך, ואתה יודע, יכול להיות מצב שאותו אחד ילך בסופו של דבר כן להלוואות החוץ-בנקאיות, שם הוא יקבל את הכסף, ואז הוא לגמרי יתרסק. לא אולי כדאי להשאיר את המסננת הזו לאותם עסקים שנמצאים במצב הזה בימים הללו דווקא? אני לא כל כך חושב שזה נכון. אני אגיד לך גם למה. אני מסכים איתך שיותר מדי הלוואות ומינוף יותר מדי גבוה יכול לדרום למחנק מאשראי, ואמרתי את זה מקודם. כל עסק יצטרך לקלקל לצעדיו. אבל יש פעמים רבות שעסק, ואני אומר לך, דיברו איתי הרבה עסקים, שנגיד דוגמה תלויים בקבלני בניין, ואומרים, יש לנו חוזים פתוחים, אבל אנחנו מחכים שהקבל בניין יחזור לעבוד בחודש חודשיים הקרובים, עד שיבואו להם פועלים זרים במקום אלה שעזבו אותם. ולכן בשביל החודש חודשיים האלה מוכנים לקראת אפילו הלוואה, כדי להמשיך עם העסק, כדי שימשיך לעבוד, כדי להמשיך לייצר, וחייבים את החמצן. לא חייבים את העסק לקרוס ולהגיד, אוקיי, אין מה לעשות. עכשיו יש מקרים... כן, אתה מציג פה, אבל עסק שאנחנו יודעים שהוא מחכה לעובדים, וברגע שיהיו לו 200 עובדים, העסק שלו ממשיך להביא מיליונים. נכון, עכשיו אם לדוגמה יבוא הגוף שאינו בנקאי, או אפילו גוף בנקאי, יבחן את העסק, אבל בוחנים לכל עסק ועסק. אמרתי, גם גוף שאינו בנקאי יכול לסורב, יכול להגיד, שמע, מולי עומד עסק קטן או זעיר, עם סיכון גבוה מאוד, אולי בוא נחשוב על איזשהו תוכנית התייעלות, אולי תצמצם הוצאות, תפטר חלק מהעובדים, או תוציא אותם לחל"ת, או תחסוך בהוצאות כאלה או אחרות. יש לו פתרונות נוספים, אמרתי, לא חייב לרוץ מיידית לנושא הלוואה, אבל יש מקרים שההלוואה היא למעשה הצינור או החבל היחיד להסתרבו של העסק. כן. ולכן חייבים להעמיד לו את זה. כן. ויכול להיות שיש לו בטוחה, נגיד, הבנק יכול להיות שיגיד לו לא, כי דוגמה חזור לו 2-3 צ'קים. אבל יכול להיות שיש לו בטוחה איזה מגרש או מחסן שאפשר לשעבד. והגוף שאינו בנקאי יוכל לעמוד לו הלוואה על בסיס השיעבוד של אותו נכס, או על בסיס שיעבוד של הכנסות עתידיות, או המחאות שאומרו לקבל דוגמה נגיד. מה עונים לכם? מה עונה לכם הרגולטור? מה עונה לכם בנק ישראל על ה... אתה אומר שאתם שנים עם העניין הזה, או תקופה ארוכה עם העניין הזה. מה מגיבים לכם בינתיים? מה הם אומרים לכם? בנק ישראל מתעקש על שלו, כמובן הוא מציע לכל גוף שרוצה להיות בנק, שיהיה בנק, אבל אף אחד לא רוצה להיות בנק. לראיה, מספר הבנקים, אתה רואה, רק הולך ומצטמצם. למה? יש לנו את 1-0. נכון, בסדר, קמו עוד שני בנקים דיגיטליים, אני מסכים איתך, ובנק איגוד התמזג למזרחי, ואני לא חושב שיקומו עוד בנקים נוספים בעתיד, אולי בנק דיגיטלי נוסף, אבל מעבר לזה אני לא רואה פה עוד בנקים מסחרים. התחרות למעשה לבנקים המסחרים הרגילים תבוא מגופים שאינם בנקאים, בין אם נותנים הלוואות לציבור הרגיל, ובין אם נותנים הלוואות לעסקים קטנים, בינוניים או אפילו גדולים. שם תתחיל התחרות ושם תהיה התחרות, וכדי לאפשר לשחקנים האלה להיכנס לשוק, שוק שלמעשה נשלט 95% על ידי בנקים, כדי לאפשר אותם הגופים שאינם בנקים להיכנס לתחום, בין אם זה כרטיסי אשראי, בין אם זה חברות אשראי שאינם בנקאיות, חייבים כהגנת ינוקה להעמיד למקורות הון, כדי שיוכלו להתחרות בבנקים. לבנקים יש את הפקרים שאנחנו כולנו חוסכים אצלם, לכן יש להם את מספיק הון. הם קיבלו עכשיו עוד 10 מיליארד שקלים מבנק ישראל כדי להעמיד הלוואות בריבית מאוד מוזלת. הבנקים לא צריכים את ההגנה הזאת. מי שצריכים את המקורות הון, זה הבנקים של הבנקים. טוב, בוא תעדכנו אותנו, אנחנו נשמח לדעת שבנק ישראל יתעשת בעניין הזה ואולי הכניס איזושהי... נקווה שבדיון ביום שלישי בכנסת בנק ישראל ימצא מתווה. אמרתי, בדיון לפני שבועיים חברי הכנסת כולם כולל כולם יאמר לזכותם שלחו את בנק ישראל לעשות שיעור בית, כי אמרו שזה לא מקובל עליהם, ואני מקווה שבעוד יומיים בנק ישראל יחשוב על שהוא מתווה סביר והגיוני שבו גופים שאינם בנקאיים יוכלו לקבל מקורות הון.
ונזכיר למאזינים שלנו שעסק שבסופו של דבר גם אם הוא לקח הלוואה ושרד ברוך השם ובעזרת השם ושילם הרבה מאוד ריבית על הכסף הזה, בסוף אנחנו נשלם את המחיר וזה מה שהוביל עליות מחירים, ואת זה ראוי להניח. רונן סלומון, סמנכ"ל אגף תאגידים פיננסיים ושוק ההון באיגוד לשכות המסחר, תודה. תודה.